קחי לך זמן, הכאב הזה יחלוף מהר, אני מבטיח, ורק זמן, ונפתר, ואין עניין, את הסתיו הזה אוכל טעים, אוכלים עם כף, הכי כיף, איזה ביס. ותמיד, קחי לך זמן, הכאב הזה יחלוף מהר, אני מבטיח, ורק זמן, ונפתר, ואין עניין, את הסתיו הזה אוכל טעים, אוכלים עם כף, הכי כיף, איזה ביס. ותמיד. עוגת לוטוס במיקרו, דקה הכנה, מ4 מרכיבים בלבד. נתחיל עם 60 גרם ממרח לוטוס, 60 מיליליטר חלב, 35 גרם קמח ורבע כף אבקת אפייה. נערבב עד שאין גושים, נעביר לספל שיש לכולנו בבית, לדקה ו20 במיקרו. שימו לב איזה יופי זה יצא. ועכשיו לטוויסט ניקח ממרח לוטוס ונחמם אותו, ונחליס לאמצע של העוגה לוטוס חם. שימי למעלה עוד לוטוס חם, וכמובן עוגיות לוטוס בצדדים. חברים יקרים, מתכון שראיתי ואמרתי שאני חייב לעשות לכם 2 דקות הכנה סופר טעים. תעשו את זה ותייגו אותי.